זה מזמן כבר לא סוד שהלחם והחמאה של ענף הפרסום נפגעו מהמיתון. תהליכים שבוודאי היו מתרחשים במהלך 5 השנים הקרובות הואצו והם כבר כאן. יצאנו לפגוש 3 חברות שישפכו אור על מגמות בעולם הפרסום המשתנה. הפרסום, דיספליי, הפרסום שהוא אינטרפיר, הפרסום שמפריע, הוא מתכווץ, הוא משתנה. עולם שבו המפרסם עוצר את התוכנית, נכנס, מפריע, יוצא, ואז נמשכת התוכנית, הוא משתנה. עולם המס מדיה משתנה. המדיה הצומחת ביותר היום בעולם היא המדיה החברתית. אנחנו שומעים מספרים מ-3,600% צמיחה בטוויטר, דרך פייסבוק שצמח בתוך 5 שנים למספרים שניו יורק טיימס לא הגיע אליהם ב-180 שנה. רוב ענף העיתונות סובל היום, סובל בעיקר בגלל האינטרנט, כשמשהו בחינם, on demand, כל היום. ברור שתעשייה מתפרנסת וצומחת ממוצר בתשלום, מוצר תוכן בתשלום, סופגת מכה. ואתה חושב שיעלמו עיתונים? קצב סגירת הבנקים בארצות הברית היום הוא גבוה מקצב סגירת העיתונים בארצות הברית. גם אלה נסגרים וגם אלה נסגרים. את לא חושבת שיהיה עולם בלי בנקים? אני לדעתי גם לא יהיה עולם בלי עיתונים. מה שקורה עכשיו, כתוצאה מהמיתון, למרות שעוגת הפרסום בארץ הצטמקה, ההכנסות הנומינליות של גופי המדיה האינטרנטיים גדלו, ולכן נתח השוק שלהם גדל משמעותית. הסיבה היא סיבה מאוד פשוטה, מכיוון שהלקוחות מחפשים היום הרבה יותר ROI. הם מחפשים היום ריטרן יותר גבוה להשקעות שלהם, והם מחפשים דברים שניתן למדוד אותם בצורה יותר מובהקת, ולא הימורים של קבוצת מיקוד כזאת או קבוצת מיקוד אחרת, או פיפיל מיטר של 440 בתי אב או 460 בתי אב. גוגל הפכה להיות, בעיקר בזמן של מיתון, איזה פתרון טוב או לא טוב, לא חשוב, להרבה מאוד חברות. גוגל פוגעת לכם בפרנסה? מה שקורה עם גוגל זה שמכיוון שכמותנו עושים יותר ויותר עבודה על המנוע האורגני, שהם כמובן לא מתפרנסים ממנו, הם מנסים לקחת ולטפל בתקציבים של הלקוחות כדי להגדיל את ההכנסות ל-PPC. שזה, בוא נגיד, די הגיוני עסקי. בנוסף לזה, הם גם לפעמים מטפלים במספר לקוחות מאותה קטגוריה, ומטפלים להם ב-PPC, שכפי שכולם יודעים, ה-PPC הוא ביד. ומי קובע עכשיו מה הביד ברגע שמטפלים בכמה בידרים שנמצאים שם? אני חושב שזה עניין הם יפסיקו אותם מרצונם, כי זה בוודאות לא טוב להם, כי ברגע שהלקוחות יבינו שזה מה שקורה, אז הם מאוד יכעסו עליהם. בזמן שהמפרסמים מתגוששים עם גוגל על תשומת הלב של הגולשים, האחרונים מראים סימני עייפות. הם הפכו להיות עצלנים. הבטם ליין זה שהגולשים, הצופים, הפכו להיות עצלנים. אנחנו מדברים על הפוטטו קאוץ' שהם יושבים סוג של נרקוטיזציה מול הטלוויזיה, ובעצם לא עושים איזושהי פעולה אמיתית, עשייה אמיתית מטעמה. התוכן צריך לעניין אותם כדי שהם יישארו. פעם הצרכן היה צריך לבוא ולהיפגש עם המדיה בשעה מסוימת, ופה התהפכו יוצרות, המדיה צריכה להיפגש עם הצרכן. הצרכן יש שם בעולם בערך 28-29 אלף ערוצי טלוויזיה. אני רק צריך לבחור. במס מדיה יש המון אנשים באותה נקודת זמן מול אותו מסך. צריך להעביר להם מסר אחיד, מסר אחד, בום, לפנים. קוקה קולה, טעם החיים, אוקיי? זה הכוח של מס מדיה. במדיה החברתית, שלפני רגע הסכמנו כולנו שהיא צומחת, והיא המדיה, בטח לא המדיה הגדולה ביותר היום, אבל היא מדיה הצומחת ביותר היום והמסקרנת ביותר היום, אי אפשר להעביר מסר אחד, אין טעם להעביר מסר אחד, אף אחד לא רוצה לשמוע את המסר האחד שלך. אתה לא יכול להיכנס היום לטוויטר ולצייץ כל היום טעם החיים, טעם החיים, טעם החיים, טעם החיים, כי אף אחד לא יעקוב אחריך על המסר טעם החיים. אנשים רוצים להכיר אותך, אנשים רוצים לדבר איתך, אנשים רוצים לתקשר איתך, אנשים רוצים להגיד לך דברים. מסתבר שלהיות חברה ידידותית זה לא עניין פשוט כל כך. על מה עושים ואיך עושים בחלק השני של הסדרה.